עמק עם רובשקה רחבה. היה יפה כמו זמר וקראו לו אברהם. זה היה אשר יודע בין תרעז לתרחלה. הוא לקח את הטוריה ויצא לעבודה. אז כולם אמרו אברהם, תעזוב את הבינסות, נסתדר גם בלעדיך, רק תיתן את העיצות. בוא נבוא אברהם, עוד הדרך ארוכה, באמת יקשור את האדמה, ולשלב את ירוקה, באמת יקשור. אם צריך יזמה, הוא היה רקדן בעמק ונביא ביהודה.